רציתי לעמוד היום, יש נושא שהרבה הרבה אנשים מדברים עליו, אולי תעזרו לי כי אני השתבחתי בזה מאוד היום בבוקר, כמול בלילה, אולי עם עזרה ציבורית. יש מושג שנקרא מידת הביטחון, כולם מכירים, לבטוח בקדוש ברוך הוא. אני אתמול בלילה והיום בבוקר עוד יותר השתבחתי בזה מאוד. כתוב בנבואת זכריה ששלחו מלאך לבדוק כמה אורכה וכמה רוחבה של ירושלים, ואז פתאום מלאך הולך לקראתו של המלאך ואומר לו, לא, כה אמר השם, פרזות תשב ירושלים, מרוב אדם ובהמה בתוכה ירושלים תשב פרזות. אז מה יהיה עם חומת ירושלים? ואני אין לנו מדוני חומת אש סביב ולכבוד יהיה בתוכה. יהיה חומת אש סביב ירושלים. ככה הנבואה שנאמרת לזכריה בין שנת 2 לשנת 4 לדור יבש. ככה זה נמצא שם בפסוקים. יש נבואה בשנת 2 בהתחלה, נבואה בשנת 4 בהמשך, ובאמצע יש נבואה, עוד נבואה שמדברת על זה. בערך 20 שנה אחר כך, אנחנו מגלים, מגיע חנני, אחד מהתושבים של ירושלים, מגיע לבבל, מספר לנחמיה את המצב של ירושלים, ונחמיה מגיע לירושלים, ויש נבואה לא לבנות פרזות תשב ירושלים. ונחמיה מגיע בליל דלת באב, עכשיו אנחנו היום ביום דלת באב, בליל דלת באב הוא מסתובב בלי לספר לאף אחד מה הוא עושה, מסתובב ומסתכל על חומות ירושלים ובודק, והיא סובר בחומות ירושלים, סובר. בודק, סובר, כתוב שם עם סין. כתוב שם עם סין. והוא מסתכל, הוא מסתכל ובודק, ובודק. ומסתכל איפה יש חומה, איפה יש עוד חומה ועוד חומה, ורואה שהכל שבור, ואולי אפשר להוסיף שהוא באמת הוא שבר כמה מקומות שכן היו טובים בשביל להפחיד את העם. בכל אופן, ולמחרת בבוקר מתחילים לבנות חומה לירושלים. אז אני לא מבין, הקדוש ברוך הוא אמר לא צריך חומה לירושלים, ופתאום נחמיה בונה חומה לירושלים. אז ירושלים צריכה חומה או לא צריכה חומה? לא היה חומה. לא, החומה המפורצת זה חומה שהייתה מתקופת בית ראשון. אני אומר לו. מה הוא מספר? שבא לך אני ושמעתי שהעיר ושערי נקצו באש, מה קרה? זה הולך על החורבן. זה נשתה. זה החורבן פירה אחרי שלמה חורבן הבית? כן. יופי, עכשיו זה הגיע. זה הגיע מתקופת החורבן, רק הוא אומר חנני, עשינו מקדש, ובגלל שהשער ניצו באש אז, ולא בנינו חומה, אז המצב הוא לא טוב. מי אמר שנחמיה ידע עם הנבואה של זכריה? עוד מעניין. אז עכשיו, טוב, אני רואה כבר יש עזרה בעניין הזה. כנגד זה אולי באמת אפשר להביא, אני חושב, מה שכתוב בספר עזרה בתחילתו, לא בדיוק בתחילתו, כשעזרה הסופר בא לעלות לירושלים, אז הוא מקבל רשות מהמלך, ואז הוא מגיע לנהר אהבה ונחנה שם ימים שלושה, הוא קרא צום שלושה ימים. למה? כי בושתי לבקש מהמלך עזרה, אני התביישתי לבקש מהמלך שיהיה לי שומרים בדרך. ולמה? כי אני אמרתי למלך שיד אלוהינו טובה עלינו. אז כאילו התביישתי, מה אני מבקש מהמלך שמירה? הרי השם שומר עלינו, מה אני צריך את השמירה שלו? התביישתי, לכן צמתי, עשיתי עושה את החנונים, עשה עוד משהו שאת הכסף והזהב הוא לא שלח עם המשפחות, כך שלחסוך את העניין של השודדים, שלח את זה עם כמה אנשים גברתנים שילכו כנראה בדרכים אחרות, ואז הוא מגיע לירושלים בלי שמירה, ובאמת השם שמר עליו כל הדרך. אבל כתוב שמה, לא כתוב שמה שהוא לא רצה שמירה בגלל מידת הביטחון, אלא כי הוא התבייש להגיד למלך שהוא צריך שמירה, כי הרי אמרתי למלך שאני בטח בקדוש ברוך הוא. אני רוצה, זה בדיוק, אני בדיוק את הסערה הזאת אני רוצה, אני באמת חושב שיש פה איזה נקודה צריך לעמוד עליה. אבל הוא סיים, שנחמיה כן ביקש חיילה. ונחמיה, בוודאי, נחמיה מגיע עם חיילים, נחמיה מגיע בכוח. אני רוצה לומר שדווקא, אני רוצה לומר שהנקודה הזאת, שצריך לדעת שמידת הביטחון, לפעמים, כשהיא מידה היא מופרזת, כמו שאליעזר פה צועק מאחורה, כשמידת הביטחון, כשהיא מידה היא מופרזת, היא לא רק שהיא לא נצרכת, אלא היא גרועה. כשבן אדם תולה את ביטחונו
מהקדוש ברוך הוא ומתעלם מהבריאה של הקדוש ברוך הוא ומהטבע, שיש רוצחים בדרך ויש שודדים בדרך, ההתעלמות הזאת היא לא דבר שצריך להיות בסדר הרגיל. עכשיו, עזרא הסופר גם ידע את זה, רק הוא בוש לברכש מן המלך שומרים, כי אמר למלך, אני מסתדר. אבל העיקרון הזה, ודאי שצריך ללכת עם חיילים, עם שמירה. אם עם ישראל היה מתוקן, תיקון גמור, אז באמת, הנבואה של ואני יהיה לנו מהשם חומת יש תביא וכבוד יהיה בתוכה, הנבואה הזאת יכולה להתקיים. כשהמצב הוא שכמו שנחמיה מתאר, כל הפחות והסגנים שלפניו מתנהגים כמו שמתנהגים, וכמו שנחמיה צועק על זה לאורך בניית החומה כמה פעמים, על אותם מושחתים שמנצלים את העם לצרכים האישיים, ממילא אי אפשר לסמוך על נבואת זכריה שאומרת פרזות יושב ירושלים. אין ברירה, חייבים לבנות חומה לירושלים. וכמו שחנני כבר צועק, חצי שנה קודם, חנני מגיע מירושלים ואומר, תשמע, חומת העיר מפורצת וזה בעיה, ירושלים לא יכולה לסבול את זה. וממילא נחמיה אומר, חייבים לבנות את החומה. אבל העם לפני זה ראה את החומה המפורצת, הוא יכל לבנות לאט לאט כמה אבנים. אבל הוא לא עשה את זה, כי אמרו, יש נבואה, פרזות יושב ירושלים. אבל נחמיה אומר, במצב הזה שלכם, במצב הזה של ארץ ישראל, במצב הזה של ירושלים, אי אפשר, חייבים חומה. וברגע שחייבים חומה, נחמיה מתחיל לבנות את החומה, ולאורך בניית החומה אנחנו גם רואים את התועלת שבה, גם, וגם את הצרות, את הבעיות שצריך לתקן, ונחמיה מנסה לתקן אותם, והריבה את החורים והסגנים, שישחררו את המסע שלהם ואת הכל, בשביל גם לתקן את המצב. הרבה פעמים מרוב ביטחון בהשם מנצלים את זה למצב אישי שמנצלים את האנשים האחרים וכל הדברים האלו. וזה נחמיה בא ותיקן בשעת בניית החומה, הוא גם תיקן את זה ביחס לאנשים האחרים, שהוא גם תיקן את העניין הזה של שלא יהיה מסע על אחרים, להוריד את החובות ואת הכל. ואת התיקון הזה עושים, כאילו היינו עושים שתי תיקונים, גם תיקון מבחינה גשמית, בונים חומה, וגם תיקון מבחינה רוחנית. נחמיה לא עוצר עם התיקון הרוחני. באמצע בניית החומה מוזכר כמה עניינים שהוא טיפל מבחינה רוחנית של המקום. אז אנחנו היום ביום שנחמיה התחיל לבנות את החומה. אגב, היום זה גם היום שעזרא הסופר התחיל לשקול את הכסף. הוא שלח את הכסף במקום אחד, והוא הגיע ממשפחות, הוא הגיע בראש חודש אב, וביום הרביעי, שזה היום, ד' אב, הוא לקח את כל הכסף והזהב ושקל את כל הכסף והביא לבית המקדש. היום זה יום החזרת הכלים המוחרמים, הכלים הגנובים שגנבו בני בבל בחורבן הבית. היום ד' באב זה יום שבו חזרו הכלים. אז ביום כזה שבו חזרו הכלים, ביום כזה שנחמיה בונה את חומת ירושלים, בונים את החומה, כן, בונים ועושים בפועל, קדוש ברוך הוא יעזור שנזכה גם באמת לבוא לבנות בפועל ולהחזיר פה את כלי בית המקדש הקדושים והתמונים פה והתמונים בכל מקום אחר.